אהלן, הפרויקט שבחרתי לעשות הוא סימולציה פיזיקלית שמדמה את סיטואציית הירי. הסיטואציה מתחלקת לשלושה חלקים. חלק הראשון הוא המעוף הבליסטי של הקליע, חלק השני הוא התנגשות פלסטית-אלסטית בין הקליע לגוף אחר, והחלק האחרון הוא תנועה מעגלית במטוטלת הבליסטית כתוצאה מההתנגשות. בואו נראה איך זה נראה. אז יש לנו פה צלף, מטוטלת בליסטית במרחק של קילומטר, רוח נגדית ופרמטרים פיזיקליים שמחולקים לשלוש קבוצות. קבוצת הקליע, קבוצת בול העץ וקבוצת הסביבה. כל נתון בהם משפיע על תוצאת הניסוי. מה שחשוב להבין, קליע לא נע בקו ישר, אלא בחצי פרבולה שמשנה את הצורה שלה בהתאם להשפעות חיצוניות. הכוונת מצביעה על מיקום הפגיעה הרצוי, אך התפקיד שלנו זה לבחור את הנתונים הנכונים כדי שהחיתוך השני של הקליע עם קו הכוונות יהיה במיקום הפגיעה. לחיצה על כל כותרת של פרמטר תקפיץ חלון הסבר על הפרמטר ועל התרומה שלו. לצורך הבנה הכנתי פה פריסטים של קליעים עם נתונים אמיתיים כדי להבטיח פגיעות ודאיות בפרבולות שונות, נניח שבחרנו את ה-204 רוגר. מה שנרצה לעשות עכשיו זה למקם בעצם את הצלף. קליק ימני משחרר אותו, קליק שמאלי מקבע אותו. בוא נלחץ על קליק ימני. עכשיו אני יכול להזיז את הצלף למעלה ולמטה. אנחנו גם רואים שהטווח משתנה ממחוץ לתחום לטווח אלסטי לטווח פלסטי. נניח שאני רוצה לפגוע בטווח הפלסטי. אני אלחץ על קליק שמאלי לקיבוע. במהלך הסימולציה עצמה אני יכול ללחוץ על טאב כדי לעצור ולנתח את המצב. כרגע אני לא אעשה את זה בשביל הרציפות של הסימולציה. אז אני אקבע את הצלף וברגע שאני מוכן אני אלחץ על כפתור הירי. Turn the key. Target neutralized. Mission accomplished. Well done. אז הסימולציה הסתיימה. מה שאפשר לעשות עכשיו זה לנתח את המצב. יש לנו כפתור גרפס שיפתח לנו פה ניתוח פיזיקלי של הסימולציה עם עוד כל מיני דברים מעניינים. יש לנו פה נורות חיווי שמראות לנו איזה סוג התנגשות התרחשה. אנחנו יכולים לייבא ולייצא את כל הפריסט שאנחנו יצרנו לבד או פריסט מוכן. ואנחנו יכולים גם לראות סרטון שמסביר בדיוק על מה שאמרתי, על המסלול הבליסטי של קליע. ולבסוף אנחנו יכולים לייצא פה איזשהו דוח שמסכם לנו את כל הסימולציה. זה ממש על קצה המזלג, יש עוד הרבה פיצ'רים מעניינים, אני מאמין שתתקלו בהם. זהו, תהנו.